כתיבה שנייה מאז הבוקר שכתבתי לא מעט. בראותי עולם שלם מתפתח כשקבוצה אחת בשלטון והשנייה מסתפקת במה שישנו וקיים כאן בעולם כביכול, אז אני מבין שלהיות קורבן זוהי זכות שלא ניתנת לכל אחד. להבין שהוא, כמה שהוא לא ירגיש נחות ויתפוס את הקיום בשפל ואבון, הרי הוא זכה בזכות אהבה ביושר ולא הקשר לכושר לדעתי האישית. לכושר בשפה, והזכות הזאת לבדה שווה הרבה יותר מהשגה ביושר. לדעתי האישית, מעבר לכך שאני רואה בבוז ניצול אדם שלא ברשותו הראשיתי לכדי קיום. לכל בן אנוש יש את הזכות על חייו מה לעשות, איפה ואיך, כל עוד שהוא אכן מקבל זאת ביושר ולמען עתידו כאן בעולם. שלא לכולם יש את מה שיש לשני, שלוש נקודות, ולהתחשב אליו במה שיש ביכולתו, יש להתחשב ולתת גם לו מסגרת קיומית כאן בעולם. ממשלה, פוליטיקה, או במילים אחרות דיבורים וזבל, לדעתי צריך להזיז מתבנית החיים שלו כאן בעולם, ולתת לו עצמאות לבחור מה בשבילו, יחד עם אמונה, והרי אמונה זה כוח אסור לשכוח, באופן מותם, ולא להתבלבל שלא יהפוך להיות רובוט, אלא יהפוך להיות אדם שהוא בוחר במה להתאים את עצמו כאן במציאות באופן חופשי, ללא גבולות ומעצורים. יש מעטים כאלה שמרשים לעצמם להסתובב עם סקייטבורד לדוגמה, לעשות אנימציה, להקליט את עצמם עד מצלמה, להקליט את עצמם עם מצלמה, אם לא בפלאפון, עד לעשיית סרט. אשר מביא לא פעם תבנית קיומית כאן בעולם, מניסיון שלי כמובן. ראשית כל צריך את הניסיון יחד, זה חשוב, עבור לדעת מה עבורך לעשות כאן בעולם, ולא לבזבז את הזמן לחינם. לתת תשומה למישהו, סימן שאלה, זה יפה, זה לפעמים מצליח לכדי התקדמות שלו, וזה לא הכל. אבל כאשר אתה מביע הכרה והבאה בצורה טובה או שפלה, לא פעם באופן השפל והשלילי, מביא ליותר חיוב למי שאתה מביע. ככל שזה שפל ובעל יותר תשומה, ככל כבר מהעבר זכור לי ילדים שהשפילו אותי או לא התנהגו אליי יפה, אך מה שבעצם זה הביא זה ללמוד להעריך ולחשוב עבור לתת
עבור להתמודד למען המשך קיומו. ובמשך השנים שכבר ילדים לא נתנו לגבי תשומה, עקב זה שהם ראו כמה אני חכם ואלוף בכדורסל, זה מה שבצד אחד פיתח לי את כישרון הציור, אך באופן הלימודי לא ממש נתתי תשומה למה שהמורה מלמד. סביר להניח שזה בגלל היותי ילד אנרגטי, ויותר מדויק בעל משיכה לטבעיות והאווירה האנרגטית. ומתי שמדד אחד היה אווירה, ממתי שמצד אחד היה אווירה אנרגטית יחד עם הקנטות, זה מה שנתן לי תשומה ללימודים בבית הספר. וכאשר התקדמתי באופן הלימודי ואף פיתחתי יחד עם הזמן כישרון בציור וכדורסל, והילדים ראו שאם הילד הזה מיותר, או יותר נכון, אין באמת משהו אשר מאפשר להשפיל אותי. מעבר לכך שמאז גיל קטן הייתי ילד רגיש ושקט, בהתחשבות כלילה עם מה שיש. שמח לשתף. יוסי אלף.